מציב יום לכבוד השם יתברך על כל הטובות שעושה איתנו כל רגע ורגע, בריאות שלמה ואיתנה ופרנסה בשפע ובנקה ליעקב סבן בן לידיה, מתוך התקרבות לבורא יתברך לתורתו ולמצוותיו. מעשה רבי פנחס. מעשה במדינת פולוניה. חסיד אחד גדול ומפורסם בחסידותו וקדושתו ועשיר גדול, שמעו היה הולך בכל המדינות, ושמו רבי פנחס, זכר צדיק קדוש לברכה, בכל חכמי דורו היו נהנים ושואבים מתורתו. בכל מי שהיה לו חולה בביתו היה שולח אותו אצלו להתחנן לו שיתפלל לשם על רפואתו. וכן כל צרת יחיד או ציבור שלא תבוא, כולם היו פונים אל תחינתו, ובקדושתו ותפילתו היה רופא חולים ופוקד עקרות, והשם עתיר לו, ומעולם לא חזרה רקם תפילתו. ובית ישיבתו היה מחוץ לעיר, והיו לו תלמידי חכמים מיוחדים ותלמידים אצלו לבית ישיבתו להתפלל וללמוד עמהם, ולא היה הולך לביתו כל השבוע, כי אם מערב שבת לערב שבת בראש חודש ומועדים, ובמוצאי שבת או ראש חודש ויום טוב תכף חוזר לישיבתו. וכל האנשים החולים שנתרפאו בתפילתו, כשהיו קמים היו הולכים אצלו לנשק את ידו ולקבל את ברכתו. וכן נשים חולות שנתרפאו או עקרות שנפקדו על ידו, היו הולכות הן וילדיהן ותשתחוונה לקבל ברכתו. ויהי היום, פעם אחת ערב ראש חודש, הלכו איזה נשים שנפקדו בתפילתו אל ביתו, אשר בעיר אצל אשתו, הן ובניהן להמתין לרבי פנחס, להודות לו לקבל ברכתו, ביודעם שכל ערב ראש חודש בו יבוא האיש אל ביתו. ואשתו החסידה לא הייתה יודעת דבר מזה. והיא כבוען אצלה, תמהה תמיהה גדולה, על מה ועל מה? זאת הסיבה של הביאה. וקיבלה אותן בכבוד, ושאלה להן מה בקשתן. ותאמרנה לה, אין לנו שום דין תורה, אין שום אדם להתדיין לפניו, ולא לשאול ממנו דבר, אלא בנו להקביל פני הרב, אנו ובנינו, שעל ידו ובזכותו ותפילתו, השם ראה בעוניינו, ויפקדנו בבנים זכרים, אלו הבנים. ורבי פנחס הנזכר, היה חסוך בנים, ואשתו עקרה לא ילדה, וכשמוע אשתו דברי הנשים, באות מאירות, שתקה ולא ענתה עוד, וחרה לה עד מאוד, ותומר בליבה, הייתכן שישכוח ביד בעלי להתפלל על אחרים למלות שאלתם, ולא יתפלל עלינו בעצמנו שאנו חסוכי בנים ובאים בימים? ועל זה גדל צערה ונפשה מרה לה. כאשר בא מעלה החסיד הנזכר, לא דיברה איתו מאומה, יען הייתה נוהגת בו כבוד גדול, והוא גם כן לא היה מרבה דברים עמה. ואחר עבור ראש חודש חזר לישיבתו עם תלמידיו כמנהגו הטוב, ואשתו החסידה מאותו היום בהלאה עמדה בתפילה ובתענית מדי יום ביומו, וצועקת לקדוש ברוך הוא ודמעתה על לחייה, שהקדוש ברוך הוא יראה בעוניה ויפקדנה בבן זכר. והשם משמיים שמע תפילתה וסיבב הסיבות, שבהגיע שני ימים קודם ראש חודש טעה חסיד בחשבונו, חשב שהיה ערב ראש חודש, הוא קם ובא אל ביתו, ואשתו הייתה עסוקה בתפילתה, לא ידעה מביאתו. בפתע פתאום נכנס החסיד אצלה, וימצא אותה בוכה ומבקה, מרק על לענה, וישאל אותה ויאמר לה, ביתי, למה תבכי? אגידי נא לי, מה יש לך? וטען ותאמר לו, אדוני, אמור לי, אתה, מה זה מיהרת לבוא קודם ראש חודש,
שלא כמנהגך. אמר לה, האמת איתך, ואני טעיתי בחשבוני, וחשבתי שהיום ערב ראש חודש. אז אמרה לו אשתו, בדי מעט השם מזאת, כדי שתבוא בלי ידיעתי, ותראה גודל צערי, ותחוס ותרחם עליי. אמר לה, מה שאלתך? מי נתן לך? מתן ותאמר לו, שאלתי ובקשתי, ששמעתי, ותרגז בטני, וגדלה תמיעתי בראותי, שאתה מתפלל על אחרים, והשם שומע תפילתך, ופוקד עקרות ורופא חולים, ואיך לא תחוס ותרחם עלינו, להתפלל בעדנו, שהשם ירחם עלינו, ויפקדנו, לפחות בבן זכה לעת זקנתנו, כי איננו זקנים באים בימים, ואין לנו מי שימלא את מקומנו, ואיך לא אבכה ולא אמרר. אמר לה, ביתי, הקדוש ברוך הוא יודע נסתרות, ואין לנו להרהר אחר מידותיו, ולא חפץ ליתן לנו בן, אין מי אומר לו מה תעשה, והוא אדון ופטרון, והטוב בעיניו יעשה. אמרה לו, אף על פי כן, כבר אמרו חכמים זכרונם ברכה, אל יתייאש אדם מן הרחמים, ולעולם ירבה בתפילה, ובפרט צדיק שכמותך, שהקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתן של הצדיקים, ואם לא תחוס על עצמך, להיות לך בן, להשאיר שער איתך, ולמלא מקומך, תעשה לפחות למעני, ותראה בעוני, ותתפלל עליי, ולא יהיה כאחד שפחותיך. וחזרה והתנפלה לפני רגליו, בטבק, ותתחנן לו למלא שאלתה, ולהתפלל בעדה. עד שנחמרו רחמי בעלה החסיד, רבי פנחס, ונתן לה דיבור להתפלל עליה. ויתפלל אל השם, ויעתר לו, ויגידו לו לאמור, הנה הרע ותלד לך בן, אבל תדע שמוכרח שתעבור עליכם צרה גדולה בשבילו. ויגד החסיד לאשתו מה שהשיבו לו, ותאמר לו, יהיה מה שיהיה, אני רוצה לזכות להוליד בן מכל מקום, ואחר כך ירחם השם. והשם הקים את דברו, ותאר החסידה אשתו, וימלאו ימיה ללדת, ויאמר לה בעלה, ביתי, אם תשמעי לעצתי, תבואי עמי למקום בית ישיבתי, ושם תשבי ותלדי, בעזרת השם, יען זה הבית אשר בעיר, קטן מלהכיל אנשים רבים, ושם מחוץ לעיר, מקום רחב ושדות וחרמים, בעזרת השם כשתלדי, אני צריך להזמין ליום המילה, עם רב ורבנים, גדולים וקטנים, מלבד כל בני העיר, וצריך להזמין לכל החכמים, אשר בכל הערים, חם כל הגבירים, וצריך ארץ רחבת ידיים, ושם, במקום ישיבתי, הארץ רחבת ידיים, נערוך שם מוהלים, לעשות סעודת מצווה, כאשר תאווה נפשנו, ותאמר לו אשתו, עשה כרצונך, והנני מוכנה ללדת, כאשר תאמר אליי. ויקומו, וילכו יחדה מחוץ לעיר אל בית ישיבתו, וימלאו ימיה ללדת, ותר ותלת בן, וישמחו שמחה גדולה האיש וביתו. ותכף שלח כתבים לכל הערים אשר סביבותיהם, לבשר לכל החכמים והגבירים מהבן הנולד להם, להזמינם שיבואו ליום המילה, הם ובניהם ותלמידיהם. והיה כשומעם כל מבשר, שמחו שמחה רבה, ויבואו כולם איש איש ממקומו, איש לא נעדר, להיות שם מוזמנים ליום המילה. מהם לכבוד הרב, שכולם היו גמולים חסד ממנו, ומהם שהיו רוב החכמים תלמידיו, והתקבצו כולם על פני השדה אשר סביב הישיבה, ועשו המילה בשמחה ובקדושה, ויעש החסיד משתה גדול לסעודת המילה, ויית אוהלים לרוב, ויערוך להם שולחנות, כל כת וכת בפני עצמה, החכמים במסיבתם, והגבירים על מכונם, ועל הכל עשה סעודה גדולה לכל העניים בכבוד גדול, ויחלק לתלמידיו לשרת לכל המזומנים, כל אחד ואחד באוהל אחד, לעמוד על משמרתו, לבל יחסר להם דבר, ולמלא לכל אחד שאלתו. והחסיד הנזכר,
בירר לו לעמוד לחלקו, לשרת על שולחנות העניים, כדי להאכילם ולהשקותם כרצונם, ככל תאבתם בכבוד גדול. וכאשר גמרו סעודתם החכמים, ויביאו לפניהם הנה פירות ומגדנים, כנהוג בשולחן המלכים. התחיל כל ראש ישיבה לדרוש בדברי תורה, כל אחד על שולחנו. הן לכבוד אכסניה החכם בעל הברית, והן לכבוד אליהו מלאך הברית. וכשהתחיל לדרוש החכם הגדול שבהם, שלח התלמיד המשרת העומד עליהם, לקרוא לחסיד בעל הבית, רבי פנחס, שיבוא לשמוע את דרשתו. וילך התלמיד אצל הרב החסיד, ויאמר לו, חכם פלוני רוצה לדרוש על שולחנו, ומחלה פניך שתלך אצלו. ותכף החסיד הניח אותו לשרת עניים במקומו, והלך לשמוע את דרשתו. כאשר גמר, חזר אצל העניים על משמרתו. וכאשר עבר רבע שעה, ורצה חכם אחר לדרוש על שולחנו, גם הוא שלח לקרוא לרב, לשמוע דרשתו. והיה חוזר הרב, ומניח תלמידו במקומו, בוא הלך אצלו, ואחר כך חוזר לאיתנו. וכן על זה הדרך, עד שדרשו כולם, ונתן מתנות לחכמים גדולים, כפי צורכם וערכם, ולתלמידי חכמים, כפי מדרגתם, ולעניים, לכל אחד מתנה ראויה. ובכל כת שהייתה הולכת, היה הולך החסיד רבי פנחס ללוותם, וחוזר אצל העניים, שכל דעתו היה עליהם, ובחזרתו ראה איש עני צועק ובוכה, ואומר, החיוני, החיוני, שאני מת ברעב ובצמא. ויאמר לו החסיד, למה אתה בוכה? ויען ויאמר לו, אני מוטל ברעב, גרמו ממני את כל מאכלי. אמר לו, לא תבכה, ואני אמלא חסרונך, כאשר תהווה נפשך. ותכף ציווה, ויביאו לו תרנגולת פתומה, ויין ישן, ובשר ודגים ולחם ומגדים, ויתן לפניו לאכול, וחזר ללך ללוות את המזומנים. וכשחזר פעם שנייה, ראה אותו עדיין בוכה וצועק כבראשונה. אמר לו, מה יש לך? חזר ואמר לו, גם הפעם הזאת גזלו ממני את הכל, ולא הניחוני לאכול. חזר החסיד ואמר לו, אל תצטער, והביא לו מחדש סעודה שלמה, והוכרח החסיד ללך ללוות עוד אורחים. וכשחזר פעם שלישית, מצא אותו עדיין בוכה, ואומר לו שהוא מת ברעב, כי גזלו ממנו את הכל. חזר החסיד, והביא לו את כל צורכו, וכן על זה הדרך, עשה לו כל הפעמים, שהיה הולך ובא החסיד ללוות את האורחים, ובכל פעם שהיה חוזר, הוא מביא לו הכל מחדש, הכל היה בפי יוסף תחנונים, וסבר פנים יפות, ולא כעס עליו כלל. עד שגמרו ללך כל המזומנים, וחזר החסיד רבי פנחס אצלו, וישיב לו מחדש, כל הצריך לו, וישב בצידו, עד עם כלה לאכול ולשתות, לסובע נפשו, ונתן לו מתנה חשובה יותר מכולם, לשולחו לשלום. והיא כחלותו, ללוות את כל הבאים, ועשה צדקתו, עם כל אחד בלב תמים, ולא נשאר שום אחד מהקירועים, הפך פניו החסיד הנזכר, והיער, בעיני איש זקן, עומד בצידו. והאישה לחסיד, למה אתה עומד וממתין? כלום חסר לך איזה דבר? ויען הזקן ויאמר לו, לא אדוני, אינני חסר מאומה, כי תהילה לשם, אכלתי ושתיתי, לסובע נפשי, ולקחתי מתנתך, ישלם השם פעולך. אמנם, שאלה אחת קטנה, אני שואל ממך, שתעשה רצוני, ואל תשיב פני רקם. רצוני ללך אצל אשתך, לברך אותה, ולברך את הילד הנולד, בהיות שאני כהן, ויגדל חסדך. ויאמר החסיד, בוא עם מי? ויוליכהו לבית אצל אשתו, ובנו שמה, ויאמר החסיד לאשתו, זה האיש כהן, ורוצה לברך את בננו, ותאמר לו, ייכנס. ויבוא האיש הביתה, ויעמוד אצל המיטה, אשר היא יושבת עליה, ויאמר לה, תני נא את בנך בידי, ואברכהו, שזה דרכי, לקח אותו על כפות ידיי, ולברכו. והאישה, בתום לבבה, נטלה את בנה ונתנה לו,
והאיש הנזכר שלח ידו ויחזק בו, ויהפוך פניו לפתח הבית, והילד בידו, וינוס, ויצא חוצה וירוץ, בראות האישה, כי האיש נשא את רגליו, צעקה ואמרה, אנה תוליך את בני, שום את דרכך, וכי צחוק באת לצחוק עמנו, והם צועקים בכל מר, והאיש הנזכר, עושה עצמו כחרש ולא שמע, ומתרחק, וחסיד רודף אחריו, ואומר לו, אחי, די עם הצחוק הזה, אל תצערנו עוד. וכל עוד שהחסיד הולך וצועק במר וצובח, האיש הנזכר רץ כצבי, והולך כעוף פורח. סוף דבר, נלאה החסיד לרוץ אחריו, צעק לתלמידיו, שיבואו לעזרה, לרדוף אחריו, להשיגו ולהציל את בנו מידיו, וירוצו כולם אחריו, והוא רץ מהר יותר יותר, אין שום אדם יכול להשיג פסיעותיו, ויקחו סוסים הרצים למהר להשיגו, וכל עוד שהם רצים, הוא מתרחק, עד שיצא אל המדבר, מקום הרים וגבעות, והם רואים אותו מרחוק, ורחוקים ממנו מאוד, והם מראו שהגיע לסלע אחד, ויפתח פתח הסלע, ונכנס בתוכו, ותכף נסתם הפתח, ולא ראו אותו עוד. וחזרו לאחוריהם, בפחי נפש, ויספרו לחסיד את כל הקורות, באביו ואמו, בשומעם, נהפכה שמחתם לתוגה, והתאבלו על בנם, ביגון והנחה, והחסיד הנזכר, נשאר בבית ישיבתו, ולא חזר עוד לביתו, אפילו בראש חודש ויום טוב, מרוב דאגתו, ואשתו חזרה לביתה, לבדה מרה כלענה, ותסגור את דלת בעדה, ומאותו היום לא יצאה מפתח ביתה, ולא הייתה רוצה לראות שום אדם כלל, כי אמא משרתת שהייתה עימה, לקנות לה ולעשות לה כל צורכה, ולהוליך מאכל לבעלה כמנהגה. והיא אחר הדברים האלה, חשב וחסיד רבי פנחס בליבו לאמור, מאחר שכך גזרה חוכמתו התברך, ואחר שזיקנו לבין סכונים, חלף הלך לו לקחו ממני, אם כן, למי אני אעזוב את כל עושרי, ולמה אעזוב לאחרים חלי, ולא אעשה קרן קיים לנפשי? חשב בליבו, והסכימה דעתו לבנות בית אכסניה גדולה עליהם הדרך להכנסת אורחים, ולארבעה פתחים, לארבע רוחות, ושם יחנו כל עובר ושב, ממזרח וממערב, מצפון ומים, עשירים ואביונים, ושם ימצאו מרגוע לנפשם, מיטה ושולחן וכיסא ומנורה, עד שכל אחד ואחד לדרכו יפנה. וכך עשה, וישלח את המתווך, ויצווהו לקנות לו שדה גדולה במקום חשוב וראוי לכך, וכן היה, ויקרא לאומן, לבנאי הגדול, ביום אלו רצוני שתבנה לי כאן פנטין גדול, להכנסת אורחים, ויהיו בו בתים בעליות, ועורבות סוסים, וכל הצריך להם, הם ותשמישיהם, שיהיו בו ארבעה פתחים לארבע רוחות העולם, ביום אלו, הנני מוכן לעשות כרצונך. ויעס עמו המקח והקצבה של הערך והזמן, ויעשו קונטרקט, חוזה, ויכתבו ויחתמו כנהוג, וכאשר נגמר בניין הפלטין, בית האכסניה נזכר על מתכונתו, שלח וקנה מיטות ושולחנות וכלים, וכל מטלטלין הצריכים, וסידר כל הבתים בסידור נאה מושלמים. אחרי כל זה, הפריש מממונו קרן גדול, והניח במקום בטוח ונאמן לרווח היום, כדי שהקרן יהיה קיים לעולם, והפירות יהיו לצורך כל ההוצאות המצטרכות, דבר יום ביומו, לכל האורחים שיבואו שם, מכל העולם, לאכול ולשתות, המה וחמוריהם, עד שילכו לדרכם. ומנה על זה גזברים, אנשים נאמנים, כל אחד בשכרו, לעמוד על המשמר, להספיק לכל האורחים, כל צורכם בענבה ובכבוד, ולבל יפילו מדבריו ארצה, וגם ציווה אותם, שאם יהיה האורח איש עני או צנוע, יתנו לו גם כן צדה לדרך ומתנה ראויה, איש לפי ערכו בנאמנות הגמורה וביראת שמיים מעולה. ותחל כל המלאכה הנזכרת, וכתב בארבע רוחות הפלטין מודעה רבה באותיות גדולות, להודיע
שזהו בית אכסניה לכל עובר ושב, יהיה עשיר או עני, גוי או ישראל, להיכנס לשם, לנוח, לאכול ולשתות, גם מקום ללון, הם, בכל אשר להם, עד שילכו למחוז חפצה. וציווה לפקודים, שלא לגלות לשום אדם את שם הבעלים כלל. והחסיד הנזכר, היה יושב בישיבתו כדרכו הטובה, ואשתו החסידה הייתה נעלמה מעיני כל חי. ענייה צוערה, סגורה בביתה, מתאבלת על בנה. אין מנחם לה. והכל נשמע מבית האכסניה נזכרת, והתחילו לבוא לשם, כל עובר ושב, והממונים עומדים על משמרתם. והיא כי ערכו הימים, קרוב ל-13 שנה מזה העניין, והיה ביום ההוא, העיר וזרח לבית האכסניה נזכרת, איש אחד, עני ועייף, יגע, רעב וצמא. באומרו, שהיה לו כבר כמה ימים שהוא בתענית, והיה מת מרעב. כאשר ראה מודעה נזכרת בפתח הפלטין, נכנס לתוכו, ראה את כל האורחים אוכלים ושותים ושמחים, ותכף הפקידים יצאו לקראתו, ויאמרו לו ברוך הבא, שאל מה תאווה נפשך לאכול ולשתות, פתח פיך ויעירו דבריך, הננו מוכנים לעשות רצונך. אמר להם טובים דבריכם, והשם יאריך ימיכם, אבל לא אוכל אוכל עד שישאל מכם, ואתם תודיעוני איך ינגדכם עם האורחים הבאים אצלכם, וכמה פורעין בעד אכילה ושתייה בלינה בבתיכם. השיבו לו, במקום הזה אין צריך לפרוע כלל, וכולם אוכלים ושותים כרצונם, עד שילכו לדרכם בלא כסף ובלא מחיר בכלל. אמר להם, ומי הוא הפורע בעדם את כל ההוצאה הזאת? אמרו לו, זה הדבר לא מוטל עליך לדעת, יהיה מי שיהיה, מה היקפת לך? אתה תבוא, תאכל ותשתה כרצונך ואל תשאל. אמר להם, אין דרכי לאכול, עד שידע ממי אני אוכל, ולא אוכל ולא אתעם מאומה, עד שתודיעוני מי הוא בעל הבית. ויפצירו האנשים בו מאוד, שיוכל וישתה וירווה צמאונו, ושלא יכביד עליהם להגיד לו את שם הבעלים, כי זה מן הנמנע. והעני הנזכר צוחק ואומר, אני הולך למות, אני הולך למות מרעב, מצמא, אתם לא מניחים אותי, העוון תלוי בכם, אתם תגרמו את מיטתי. ויאמרו לו, אדוני, הנה השולחן ערוך לפניך, יכול לשתה כאהבת ליבך, ואין מעקב בידיך. הוא צועק ואומר, לא אוכל לאכול דבר, עד שתודיעוני מי הוא בעל הבית, ואם לא תגידו לי, אתם תגרמו מיטתי. בקיצור, נראו האנשים להפציר בו שיוכל, והוא צועק שהוא מת ברעב, ולא יוכל עד שיודיעו מי הוא בעל הבית, עד שעל כורחם, שלא בטובתם, הוכרחו לומר לו. ויאמרו לו חסיד אחד, שמו רבי פינחס, והוא עשיר, וחסוך בנים, עשה זה לגמילות חסדים. ויאמר להם, באיכן הוא, שאני רוצה לראותו? אמרו לו, זה אי אפשר, שהוא רחוק מקום ישיבתו, ואנחנו פה עומדים במקומו. חזר ואמר להם, אני לא אתעם מאומה, עד שיבוא הבעל הבית. התחננו לו, ואמרו לו, אדוננו, תעשה חסד עמנו, תאכל ואל תפציר בנו ללך לקרותו, יעני ידענו נאמנה שהוא לא יבוא, ובין כך ובין כך אתה בצער רעבון. אמר להם, ולמה לא יוכל לבוא עד שהודיעו לו שהוא בצער על המאורע שהראה לו, ויספרו לו את כל מעשה בנו? אמר להם, אדרבה, בשביל שהוא בצער אני רוצה לראותו ולנחמו. בעתה שידעתי זה, ודאי לא אשים בפי דבר עד בואו פה. ותמהרו לקרותו, למה אני מת מרעב, ולא אוכל להמתין עוד. צעק צעקות ובחיות גדולות, אומר שנפשו יוצאת בדברו, ואתם גורמים למיטתו. עד שבעל כורחם הוכלחו לשלוח אל החסיד, ויספרו לו כל המעשה של זה העני, שהוא קרוב למות ברעב, ואינו רוצה לאכול דבר, עד שיראה את פניו. ועל כורחו שלו בטובתו,
קם ויבוא אצלו. וכראות העני את החסיד, שמח לקראתו, ויאמר לו, בוא ברוך השם, והתחיל לבכות ולצעוק לפניו, לומר, אני מת ברעב, ואני לא יכול להמתין עוד. ויאמר לו החסיד, הנה באתי אליך, ולמה לא תאכל? השולחן ערוך לפניך. אמר לו, אני מקודם לא רציתי לאכול בלי רשותך, כפי שורת הדין ודרך ארץ לטול רשות מבעל הבית, ורציתי לראות פניך להכירך, ואתה לא אוכל אני לבדי עד שתאכל אתה עמי. ויאמר לו החסיד, לא אוכל אתה לאכול דבר, הרי אני יושב אצלך ורשות נתונה בידך לאכול כרצונך. חזר ואמר לו, אני מן הנמנע שאוכל שום דבר עד שתאכל עמי יחדיו. חזר ואמר לו חסיד, אחלה פניך, תניחני ולא תפגע בי לאכול, שאיני יכול לאכול מרוב צערי. אמר לו אני, אם כן ספר לי מה צערך, ודאגה בלב איש ישחנה. אמר לו, אתה לא עת האסף, אתה יכול לסוף על נפשך, תרבה צמאונך, ואחר כך ירחם השם. אמר לו, אני בחייך רבי, צריך אתה שתספר לי, שאם לאו, איני אוכל, ואני מת ברעב, וחס שלום זה אתה תהיה הגורם לצערי ומיתתי. וכן על זה הדרך, הפציר בו כמה הפצרות, החסיד עמו ולא יכול לו, מוכרח לספר לו את כל המעשה של בנו. אמר לו, אל תדאג, ואל תצטער על זה, וירחם השם. ושאל לו, היה שרה אשתך? אמר לו, חסיד, מיום שהראה לנו זה המאורה, נהפכה שמחתה לתוגה, הלכה ונסגרה בירכתי ביתה, יומם ולילה דמעתה על לחייה, ואין מנחם לה. זה קרוב ל-13 שנים, זה העניין. באותה שעה קפץ העני ונשבע, חר ראשי, לא אוכל דבר, עד שתבואי לפה, ונאכל כולנו ביחד, ואם לא, אני מת ברעב. ונלאה החסיד להפציר בו שיוכל, והוא גם כן יוכל עמו על כורחו לעשות רצונו, שלא יתעכב עוד מלאכול, עד ישלח אחרי אשתו, יען אי אפשר שהיא תבוא, כי לא תניע לשום אדם, להתקרב לפתח ביתה. ואני לא שומע לכל מלחשים, והלך וצעק צעקה גדולה ומרה, אני מת ברעב, ואין מרחם עליי, אין מנוסה. ואמר, היה שמיים, איפה הרחמנות של בני ישראל? היית בעיני השם שעמוד ברעב בשביל אישה אחת? עד שניחר גרונו בצעקתו ובחייתו, ועשה עצמו כאילו נתעלף, בקרובה נשמתו לצאת. עד שגדל צערם ונבהלו כל העומדים שם, וגדל צער החסיד עד מאוד, שחסו שלום, לא תבוא תקלה על ידו, ולא יהיה גורם למיטתו. עד שוכרח לשלוח אנשים חשובים במרוצה, שילכו אצל אשתו ויודיעו העניין, שיש סכנת נפשות, כדי שתמהר לבוא, לכבוד השם לחיות את נפשו. וילכו ויבואו בית האישה, וירעישו את הפתח, והיא בשומעה, ותשקף בעד החלון, לראות על מה החרדה. ויאמרו לבעלך החסיד, שלחנו אליך בחיפזון, וצריכים לנו לדבר עמך, חושי ואל תעמדי. כששמעה את דבריהם, הוכרחה לפתוח הפתח, ונכנסו אצלה ויספרו לה את כל המעשה. ותכף צריך שתבואי עמנו, ולא לאחר, שכל שהיא אסורה, יש כאן סכנת נפשות בדבר. ועל כורחה שלא בטובתה, קמה והלכה עמהם, מרה ונאנחה. וכשנכנסה בפתח הבית, שעומדים שם החסיד בעלה והעני, תכף העני קם על עומדו, ותחי נפשו. ויאמר לבואי, ברוך על השם, את ביתי, שבילי מיני אחותי ידידתי, שאני רוצה לאכול ביחד עמכם, שזה זמן רב שאני מעוטף ברעב בשבילכם. וטען האישה ותאמר לו, אדוני, לא אוכל לאכול, כי נפשי מרעד מאוד. ויום אלה אני, ידעתי, וכבר סיפר לי בעלך את כל קורותייך, ועתה אל תדאגי, והשם ירחם עלייך, ועתה נאכל ונשתה ביחד, והחיו את נפשי, שגם אני כהן, ובזכות זה, השם ימלא חסרונך.
כששמעה אישה את השם כהן, נהנחה ולזכרה את עוניה מהכהן, שלקח את בנה, ונתעוררה בחייתה, נהרי נחלי דמעה, ויאמר לה, אני, אחותי, לא עת לבכות, אני מוטל ברעב, בקרוב לצאת נפשי. סוף דבר, מרוב צעקותיו ובחיותיו, הוכרחו לאכול עמו לחם תמרורים. בעני היה אוכל דבר עד שיתלו ידיהם הם תחילה. לא אוכל דבר עד שיתלו ידיהם תחילה. וכן עשה, עד שגמרו את הסעודה, וברכו ברכת המזון, וברך אותם בברכת האכסניה. אחר כך אמר עני לחסיד, אני רוצה לבוא עמך, שיש לי מה לדבר עמך. והלכו שניהם יחדיו לבית ישיבתו, ויקרא הוציאו כל איש מעלי, וישארו שניהם, החסיד והעני, ויען העני ויום אל רבי פנחס, תדע שאני אליהו הנביא, ואני הוא הכהן שלקחתי את בנך, ואותו עני שהיה בוכה ביום המילה, והיה אומר שגונבים ממנו כל פעם את האכילה, זה היה שטן. והוא נדמה כך כדי לנסותך, לראות אם יכעיסך, כדי לקטרג עליך ולעמיד את גזירת בנך. או אם תסבול ולא תכעס עליו ותעמוד בצדקתך, ועל ידי ענוותנותך בצדקתך, שסבלת ולא כעסת עליו, לא מצא מקום לקטרג עליך, וחלף הלך לו, ונתבטלה גזירה קשה, ונשארה חלושה. וזהו הצער שעבר עליך עד היום, ועתה הגיע הזמן להביאו אצלך, שעתה הגיע להיות בן 13 שנה, והוא בר מצווה. וצריך לקיים המצוות בעולם הזה. ואתה, שמע בקולי יעצך, לשמור ולעשות כל אשר אנוכי מצווך. קודם כל, תזמין בית אחד בביתך, סגור מכל צדדיו, לא יימצא בו שום חלון ושום חור, או סדק, שממנו לא ייראה שום אור, כי אם יהיה חושך ואפלה, וכך עמך מעיל בגד גדול, והתטהר, והתקדש, ותבוא עמי. וקודם לך, בשר לאשתך החסידה, שבעזרת השם, בקרוב תזכה ותראה את בנה יחידה. וכן עשה, ובזריזות גדול, הזמין הבית כאשר ציווהו אליהו, ולקח הלבוש הנזכר, וטבל עצמו, והחליף סמלותיו בקדושה, והלך עמו אל המדבר, אשר הוא חונה, מקום אשר לא עבר בו איש, ואין קול ואין עונה. ובהגיעם אל הר אחד גבוה, אמר לו, לך לקצה הסלע, ושם תמצא פתח פתוח, תיכנס לתוכו, ותמצא שם מבוי אחד, אורך מהלך מיל אחד, כולו חושך ואפלה, ולא תפחד, ותלך בו כולו, ובסופו תצא לאור, לגן אחד גדול, ונאה עד חקר, ובסוף תמצא בית אחד גדול, תיכנס לתוכו, תראה כולו מלא אנשים סביב סביב לו מראשו לסופו. אלה כולם נשמות צדיקים שבגן עדן של הארץ. ובהיכנסך לבית הנזכר, תפנה ימינה, תסבב אותו כולו על הסדר שהם יושבים, תנשק ידי כולם, בסוף השורה לצד פתח הבית משמאליך, שם תמצא נער קטן בן 13 שנים. והוא בנך יחידך. תשליך עצמך עליו, כמו שאתה, כאילו שאתה רוצה לחבקו ונשקו, ותשליך על פניו, על גופו, את זה המלבוש של הבגד שהבאת עמך, תכסהו טוב טוב שלא יראה אור, ותצא עמו במהרה לבחוץ, מן הדרך שנכנסת, ואני עומד פה לפניך, ממתין לך, ואגם שהנשמות הנזכרות יצעקו, ודאי אחריך, לומר אנה תוליך זה הנער, הוא משלנו, כבר זכינו לו אנחנו.
אתה עשה עצמך כחירש לא ישמע, ואל תשיבם דבר. וכן עשה, ויקח החסיד המלבוש בידו, וילך לו אל קצה הסלע, וימצא שם פתח פתוח, ונכנס לתוכו לתוך מבוי, באורך מיל, חושך ולא אור. הלך אותו כולו עד שיצא לאור, והנה גן גדול. נכנס לתוכו ברטט וזיע, ביר והנה הוא מלא נשמות של צדיקים, בדמות גופנית. פנה לימינו, וסיבב מראש ועד סוף, ונשק ידי כולם, ובסוף, מצד הפתח מצא הנער, כאשר אמר לו, תכף השליב עצמו עליו, ויחסהו במלבוש כאשר ציווהו, ולקחו ויצא עמו, וכל הנשמות היושבות, צעקו אחריו, והוא רץ ויצא במהרה, ולא ישיב להם דבר, עד שיצא אל המקום, אשר היה שם בתחילה, והנה אליהו עומד וממתין אליו. והיא, אך יצאו יצא, והפתח נסגר אחריו, והלכו יחדיו וחסיד נושא בנו מכוסה במלבושו, ואליהו עמו, ויצווהו אליהו לרבי פינחס ויאמר לו, ישמר ויזהר בו, שתכניסהו תכף בבית שזמנת לו, שלא יראה אור, ושלא יראהו שום אדם, ואפילו אמו, עד עבור 40 יום. כי אם אתה לבדך, תאכילו ותשקו, בהדרגה גדולה, עד שיתרגל לגשמיות העולם הזה, וכן תתנהג בעניין האור, שבכל יום תפתח מעט מזער, סדק קטן ממנו יבוא האור, בכל יום תוסיף לפתוח מעט, יותר כשיעור, שלא יזיק לו, יען שכל זמן שהיה בגן עדן התחתון, וניזון מאור רוחני, ועכשיו הוא בא לזון מאור גשמי, ולזה צריך בהנהגה גדולה לדריכו, במידה ובמסורה, ותשמרהו שלא יצא כלל מפתח ביתך, והרי הוא חכם גדול יותר ממך, שלמד כל התורה בגן עדן, וכל הסודות, ואחר 40 יום, שכבר יורגל באור העולם הזה, אני אבוא אליך, שיש לי מה לדבר עמו ולצוותיך, ואחר כך יכולה עמו לראותו. וכן היה, ויכניסהו תכף מחוסה לבית שהזמין לו, סגור כנזכר, ולא היה נכנס שם, כי אם אביו לבדו, וינהגהו ככל אשר ציווה אותו אליהו, וכשנשלמו 40 יום, נגלה אליהם זכור לטוב. ויאמר לנער, את אוזנך לי, שמע אמרתי, שלושה דברים אני מצווך היום, ישמר לך פן תעבור עליהם, ותלחד, חס ושלום. אחד, לא תתגאה בתלמודך, שתשמע שיתעו חבריך בדבר הלכה, כי תועבת השם, כל גבה לב. שנית, תזהר בכבוד אב ואם, ולא תסתור דברי אביך. שלישית, לעולם לא תשים בים דרכך, ותהיה שקוט בלימודיך, והשם יהיה בעזריך. ויברכהו ברכת כהנים, ויאמר לו עליכם שלום, וילך לו, ואחר כך בא אמו אצלו, ותשמח בו שמחה גדולה, ותחבקהו ותנשקהו, ואביו, ייחד לו בית ישיבתו לבדו, והוא למד עם תלמידיו כמנהגו. והיא מימים, והנער הולך ומטייל בחצרו לרוח היום, עבר סמוך לפתח ישיבת אביו, שהיה כנגדו, ושמע את התלמידים שטעו בתלמודם, ויען ויאמר להם, אתם טועים בדבר הלכה, וישחק בקרבו, ויאמר להם, תראו בספר פלוני, בדף פלוני, ותבינו הלכה על מתכונתה. באותה שעה, שמח לבו ונתגאה בקרבו, ועבר על הציווי הראשון, אשר ציווהו אליהו. ואחר עבור איזה ימים, חזר עוד לטייל בחצרו, ושמע לאביו שהיה מלמד לתלמידיו עניין אחד, ויען ויאמר לו, לא כן אבי, הפוך, האמת היא כך וכך, ועיין בספר פלוני, ועיניך תחזן המשרים. כי שמוע אביו את דבריו, חרה לו עד מאוד, לא על כבודו,
שבישו כנגד כל תלמידיו, אלא שעבר גם על הציווי השני שציווהו אליהו, ויירא מאוד ויצר לו שמא יענש חס ושלום. ויהי אחרי הדברים האלה הראה מעשה שהמלך שלח לקרוא לכל החכמים ויאמר להם, הנני רוצה לנסות אתכם ולראות חוכמתכם, ואני רוצה לשאול שלושה דברים מכם. בזמן שלושה ימים יינתן לכם. בסוף השלושה ימים צריכים אתם לבוא להודיעני מדעתכם מהם השלושה דברים שעלו על ליבי לשאול מאיתכם, וגם תשובתכם תשיבו בידכם. ואם תגידו לי באמת, הרי אתם בני חורין לעצמכם, ואם לאו, חס ושלום, אעשה קליה בכל שונאי ואתחיל מכם. ויהי כשומעם, ויחרדו אנשים מאוד, ויאמרו, מה זאת עשה אלוהים לנו? לגזור עלינו זאת הגזרה הקשה. מי יכול להגיד לו את אשר עם לבבו? לב חושב מחשבות אבן. ואין עתה, אין לנו לא נביא, ולא חוזה לסמוך עליו. ואין לנו על מי נשען, כי אם על אבינו שבשמיים. והתאספו כל הקהל בבתי כנסיות, בבתי מדרשות, גזרו תעניות, יום בלילה, שלושה ימים, עמדו בתפילה ובסליחות ותחנונים, לבקש תשועה מבעל הרחמים. והיא ביום השלישי בצאתה מבית הכנסת, נתמעדו כל ראשי הקהל וכל החכמים בבית החסיד רבי פנחס, להתייעץ מה לעשות, להציל ממוות את נפשם. והיה כראות הבחור, הבן של רבי פנחס הנזכר, את כל הבעד הגדול הזה בביתו, וראה פניהם זועפים, נענקים ונענחים, נכנס אצלם ושאל להם, מדוע פניכם רעים? ועל מה כל החרדה הזאת? ספרו נא לי. ויאמר לו, אבי בני, אין לך עסק בזה. והוא מפציר בהם, תאמרו לי, מה זה ועל מה זה? ויען ויאמר איש אחד מהקהל, ומה נפסיד אם נאמר לו? אפשר שהקדוש ברוך הוא יזרוק לו נבואה בפיו, יבוא לנו תשועה על ידו. ואביו החסיד צעק עליהם שלא יאמרו לו דבר, והם לא שמעו אליו מרוב צערם, ובפרט ששמעו את שמועתו שהיה חכם גדול, ויגידו לו את כל הקורות אותם, ואת הגזרה שגזר המלך עליהם, על כל ישראל. ויען הבחור ויאמר להם, על זה אתם מצטערים? בעזרת השם, אני אלך, ומבטיח אתכם שאני אשיב לו, ואגיד לו את כל אשר בלבבו. הולכו לשלום לבתיכם, אכלו ושתו, ואל תצטערו. בשומעם את דבריו, וישמחו כל הקהל מאוד, כי היו מכירים אותו, ובטחו בשם ובו, ויברכו אותו ואביו, היה מתיירה על בנו, דואג ומצטמק בקרבו. סוף דבר, הגיע עת הלילה, אל בית המלך. אמרו לו לבחור, נקומה ונעלה, והזמן היה קצר לעת ערב, וביות שהיו שתי דרכים להגיע לבית המלך, אחד ביבשה דרך רחוקה, והשנייה קרובה דרך הים. בספינה קטנה עוברים מעבר אל עבר, אמרו כולם, טוב ללך דרך הים, תרם הזמן יעבור. ואביו התחיל לצעוק, לא דרך הים, לא לעבור, כי לבו נוקף אותו, פן יקראינו אסון. וכולם השיבו לו, שלוחי מצווה אינם נזוקין, ובפרט מצווה גדולה כזו, להציל נפשות מישראל, ודאי שלא יהיה נזוק. בקיצור, לא איתו את אוזנם לדברי אביו החסיד, ויקחו את הנער, ויורידו באונייה הקטנה, וחורש הקהל עמו, וגם אביו בעל כורחו, הלך עמו להיות עליו השגחתו. ויבואו לפני שער המלך, והמלך יושב על כיסאו, משגיח מן החלונות, לראות אם יבואו יהודים להשיבו, או לא יבואו, ויעשה בהם קליה כמה חשבתו. וישא עיניו, ויר והנה ספינה קטנה, באה לקראתו, והיהודים בתוכה, ובקרבם נער אחד, מראהו כמלאך האלוקים, ועמוד אש נטוי מן השמיים על ראשו, ורעדה חזה אותו,
ונהפך ליבו בקרבו, וניחם על הרעה אשר דיבר לעשות. ותכף יצא לקראתם, ויקבל אותם בסבר פנים יפות, ויקח את הנער בימינו, ויעלהו ויושיבהו בצדו, ועיניו תלויות אליו מסתכל בו ותוהה בו, כי מראהו כמלאך האלוקים, נורא מאוד. ויאמר הנער, אדוני המלך, מה כבודו שואל מאת עבדך? ויען המלך ויאמר לו, ניחמתי, חזרתי בי מכל אשר שאלתי, איני רוצה מכם דבר, כי עתה ידעתי, כי גדול אדוני אלוהיכם, והוא לעולם מגן בעדכם, הולכו לחיים טובים ולשלום לדרככם, ותנו הודעות לאדוני אלוהיכם. ומלבד שאני מחלתי לכם, גם בעבור הבן היקיר לזה, הנני כותב וחותם בטבעת המלך, שעד משך 10 שנים, תהיו פטורים מכל מיסים וארנוניות. ויקראו סופר המלך בעת ההיא, וכתב וחתם ככל אשר דיבר, ונתן בידם, וישתחוו לו, ויברכו, וילכו מאיתו לשלום, שמחים וטובי לב על הצלתם, ומשתעשעים עם הנער שעל ידו בישועתם. ומרוב שמחתם, לא רצו לחזור ליבשה דרך חזרתם, אמרו נחזור דרך הים, וניתן הודעות לשם ונאמר לפניו, הללויה. ואביו החסיד צועק עליהם, לפחות בחזרה נלך ביבשה, והם לא שומעים אליו. ויקחו את הנער כולם כאחד, ויחזרו בספינה הקטנה, ובאמצע הדרך, כולם שמחים ומדברים זה עם זה, והנער הלך על שפת הספינה להסתכל בים מזה ומזה, ובהיותו שם על שפתו, באה לו השינה, והכביד ראשו, ונפל לים. והם טרודים בשמחתם, ולא ראו אותו. והיא כאשר קרבו אל העיר, ויבקשו את הנער להוציאו, ולא מצאו, והתעצבו האנשים מאוד, ואביו בכפלי כפליים התחיל לבכות ולצעוק על בנו, ואמו כשומעה שמעה ונאנחה, ותשם שק על ראשה ותטבל על בנה, כי לא היה זמן רב. מעט נחה שקטה מצערה, ואחרי כל כך הרבה שנים, עד שנעשה לה נס והשם משיבו לה, חזר ונאבד בנה חמודה, ותזעק ועיניה נוזלות נחלי דמעה, והנער נפל במצולות ים, ושם נגלה אליו אליהו זכור לטוב, ויאמר לו, מה זה? בני, עברת על אשר ציוויתיך. ויען הנער ויאמר לו, אמת, אנוכי חטאתי ועברתי ממצוותיך, ועתה אני שואל ממך מחילה, ותחוס עליי ותוציאני מאפלה לאורה, ולא אשוף עוד לחסלה. ויאמר לו אליהו זכור לטוב, אם אתה מקבל עליך בכל ליבך, שלא לעבור על כל אשר אצווך, אני אמחול לך ואצילך. ויען הנער ויאמר לו, הן אדוני, מהיום והלאה לא אסור מדבריך. ויאמר לו, אתה אזמין לך דג גדול, שיבלע אותך, ולא תירא, שאתה תהיה חי ובריא, אולם לא יזיקך, ואני אהיה עמך, לא אעזבך. ולמחר, ערב שבת קודש, בחצי היום יקיא אותך על היבשה, בעיר קוסטנדינה. ואני אעשה שלמחר לא יעלה במצודות של הדייגים שום דג בעולם. ואני יודע שהרב מקוסטנדינה בכל ערב שבת משתדל בכל עוז לקנות דגים לכבוד שבת. שלא ימצא, יצטער הרבה. ואני אתן בליבו ללך ולזכור צייד אחד שישליך המצודה לים על מזלו, ומה שיעלה במצודתו יהיה לו. ועשה שהדג שאתה בקרבו יעלה וילחד ברשתו. וכשתעלה ויולכך לבית ויוציאך מבטן הדג ותצא החוצה, ייזהר וישמר שלא תתוודע לו שאתה יודע לקרות בתורה אפילו אות אחת כלל, עד הזמן שאני אבוא אליך ואתן לך רשות לגלות חוכמתך.
ואפילו אם הרב יפציר עמך ללמדך, תעשה עצמך טיפש גדול. בקושי תלמד האותיות והתפילות עד התנך דווקא. ומשם מעלה, כשירצה ללמד אותך משנה וגמרא, עשה עצמך כשקע ברזל, ולא תלמד אפילו אות אחת. תהיה אצלו לשמשו עד עת בו דבריי. וכן היה. ויבוא דג גדול ובלעו. ולמחרת ביום השישי, התייבשו כל הימים להוציא דגים בעיר קוסטנדינה, והרב שלח את נערו פעמיים שלוש לקנות דגים לכבוד שבת, ולא מצאו, ולא יכלו למצוא בשום אופן, בשום ערך כלל. כאשר עבר יום שישי, ערב שבת קודש, ומשרתיו לא מצאה אדם להביא לו מאומה, גדל צערו, ויצא הוא בעצמו, וימצא דייג אחד עומד על שפת הים, וישאלהו לאמור, יש לך דגים? אמר לו, אדוני, היום נלאנו, כולנו, להשליך רשתות בכל הימים, ולא השיגה ידינו דבר. אמר לו, הרב, אני רוצה שתשליך המצודה במזלי לפניי, ואני אתן לך שכרך כך וכך, בין אם היא תצא רקנית, בין אם היא תצא מלאה. מה שיעלה בתוכה יהיה שלי. אמר לו הדייג, טוב אדוני, יש לך מצודה, והזדמן לו דג, ונכנס בתוכה, וימשכו ויעלו אל היבשה, וירווי נדג גדול, משובע ומפואר כבד מסע, וישמח הרב שמחה גדולה, ושילם לו את שכרו, ועוד שכר תרחתו, שיביאו לביתו, ויתנהו בבית התבשיל, כדי לנקותו. והרב הנזכר, הייתה לו בת יחידה, ויאמר לה אביה, לכי ונקי את הדג הזה, ותבשליהו לכבוד שבת, ותלך עלמה, ותיקחהו, והתחילה לנקותו, ותיקח הסכין, ותתנהו בבטנו, לפותחו לנקותו מזוהמתו, והנה כל יוצא מתוך הדג, ואומר לה, תעשי בנחת, אל תזיקיני, והיא בשומעה את הכל, החזרת הרעדה, ונשתנו פניה, ותזעק ותקרא לאמא ולאביה, ויבואו אביה ואמא, ויאמרו לה מה כל החרדה, ותאמר להם כך וכך היה מעשה, ואמא התחילה לשחוק עליה, ותיקח עם הסכין בידה, והתחילה לפתוח בטן הדג כדרכה, והנה כל יוצא מבטן הדג כבראשונה, ותפחד גם האמא ותנס החוצה. וכראות הרב את כל הבעלה, אשר נבעלו האמא וביתה, אמר תנו לי את הסכין, ואני בעצמי רוצה לפתוח בטנו לראות זאת הפליה. ויקח הסכין, והתחיל לפתוח הדג מצידו, והנה הכל יוצא לקראתו, והוא אומר לו, בבקשה ממך, תעשה במתינות ואל תזיקני. וישיב לו הרב, לא תירה ולא תחת, יעשה במתינות ובנחת. וכך עשה ופתח הדג, ומצא זה הנער בתוכו ערום עם קוטנתו, שכל מלבושם נאבדו ממנו, ונפסדו בנפילתו. וישמח הרב מאוד לקראתו, כי הכיר בו שהוא יהודי מהול בקדושתו, ותכף ציווה לבני ביתו, לחמם מים חמים, וירחצו וילבישו בגדים נקיים. ובליל שבת בתוך הסעודה, שאל לו הרב, אם הוא יודע לקרוא בתורה, ויאמר לו, לא אדוני. חזר ושאל לו, אם הוא יודע להתפלל תפילה, ויאמר לו, לא. וכן על זה הדרך, שואל אותו על כל דבר, ויאמר לו, איני מכיר אפילו צורת האותיות. והרב, כראות את הנער יפה תואר ויפה מראה, ובעל דרך ארץ, נסע חן בעיניו, ויאמר ללמדו תורה, והתחיל ללמדו מאלף בית, והוא עשה עצמו טיפש גדול, עד שבקושי לימד אותו את האלף בית. אחר כך תרח יותר, ללמד אותו ברכות הצריכות, ואת התפילות, והתחיל ללמדו פרשה, ונתקשה יותר ויותר, אבל כל כך אהב אותו, שלא היה מקפיד על תרחתו, עד שלימד אותו תורה נביאים וכתובים. כשרצה ללמד אותו משנה, לא עלה בידו ללמדו אפילו עוד אחד, עד שנתייאש הרב מללמד אותו עוד. ויאמר לו, הודו לאדוני כי טוב, לפחות זכיתי ללמדו התפילות והברכות וכל התנ"ך, על כל פנים, יצא מכלל עם הארץ. והיה משמש אותו על שולחנו, והיו אוהבים אותו הרבה הרב ואשתו, וגם ביתו, וראותם מידותיו הטובות, ויפה אף נעים ובעל חן. אחר עבור זמן,
ביקר מקרה, לאותה עיר הגיע חכם אחד, שליח אשכנזי מפולוניה, ושמעו הולך שהוא גאון הדור, הוא בעל חריפות, ויצאו כל הקהל לקראתו, ויקבלו בכבוד גדול, ויתנו לו אכסניה בביתו של גביר העיר. ותכף בלילה הראשון, שאל הגאון הנזכה לבעל הבית, תשלח להודיע לכל חכמי העיר ולבעלי בתים, שהתקבצו כולם בבוקר בבית הכנסת הגדול לשמוע את הדרשה, שאני רוצה לדרוש אחר התפילה. וכן עשה, שלח הגביר את משרתו, להודיעם, ולמחרותו נתקבצו כולם. נגמרה התפילה, התחיל לדרוש פלפול עצום, ולהקשות קושיות גדולות, עד שכל חכמי העיר, וגם הרב, נבהלו, ולא יכלו להשיבו. ואחר כך הגאון עצמו אמר להם, אני אתרץ את כל הקושיות, והתחיל להביא כמה שאלות, ותשובות, ותרץ את כולם. וכל החכמים והגבירים, הם מראו כן תמאו, בקיאותו וחריפותו. ואחר כך חזר ושאל להם עוד קושיות, יותר חזקות מהראשונות. ובין כך ובין כך, עבר זמן רב. אמר להם, די כהיום הזה, כל אחד צריך ללכת לעסקיו, לכו לשלום. מחר בעזרת השם, בשעה פלונית תתקבצו כולכם, ואתרץ לכם כל הקושיות. וכל הדברים, כל הגבירים מדברים זה על זה. ואומרים, מה זה? באמת כזה חכם גדול? יותר מערב שלנו. שהרי הוא לא ידע להשיב לו שום תשובה על קושייתו. והרב היה שומע ומצטער הרבה. למחורתו, דרש גם כן 3 שעות בפלפול עצום, ותרץ את כל הקושיות שהיו לו יום אתמול, וקשה עוד קושיות חדשות, והניח אותם, תרץ אותם ביום השלישי. וכן על זה הדרך מדי יום ביומו, כל השבוע. וביום החמישי דרש כמנהגו, והניח כמה קושיות עצומות, כדי לתרץ אותם ביום שבת קודש. והיא ביום השישי, נגלה אליהו אל הנער, ויאמר לו, הנה באתי אליך, עתה הגיע הזמן שיהיה לך רשות לדבר בתורה. פתח פיך ויעירו דבריך. וכה תעשה בזה הלילה. בליל שבת קודש, כשתיכנס להביא את הקערה לשולחן לפני הרב, יתחיל כמנהגו לשחוק עמך, תאמר לו, אדוני, שאלה אחת אני שואל מכבודך. תאמר לו, שייתן לך רשות לדרוש בבית הכנסת מחר, קודם שידרוש הגאון הנזכר. בוודאי הוא ישחק לדבריך בהכירו אותך, שאינך יודע שום דבר. מכל מקום, אתה תפציר בו, ואני יודע שגם אשתו ואיתו יהיו בעזריך, ומאהבתך התחננו לו שיעשה רצונך. ולמחר, כשתדרוש תתעצם בפיפוליך האמיתי, כמו שלמדת בגן עדן, תורת אמת, ותודיע להם שכל הקושיות והפלפולים שיקשה ותרץ הגאון, כולם דרך הרכבה ואין בהם ממש. ובוודאי תמצא חן בעיני כל שומעי דבריך, ואחר התפילה ודאי יבואו כל ראשי הקהל לבית הרב לבקריך, ולסעוד עמך על שולחניך ולהשתעשע בתורתך. וכל אחד מהגבירים שיש לו בת ייתן עיניו עליך וישתדל לתן לך ביתו להשיאך, ואתה לא תובה ולא תתה אוזן, יען בת זוגך היא ביתו של הרב בעל אכסניה שלך, ואחר כך אני אבוא אליך והורתיך את אשר תעשה. וכן עשה, בליל שבת נכנס לשרת על השולחן, והתחילו הרב ובני ביתו לשחוק עמו כדרכם, מאהבתם אותו, ויען הנער ויאמר לרב, בבקשה ממך, שתיתן לי רשות לדרוש למחר, בבית הכנסת הגדול, מעט מזהר לפי קוצר דעתי, קודם שידרוש הגאון המפורסם. והיא כמצחק בעיני הרב, ואמר לו, בני, מה אתה יודע לדרוש? וכי אתה רוצה לביישני בפני קהל ועדה? אמר לו, אדוני, אף על פי כן תמלא שאלתי, ולא יהיה לך שום בושה, כי כולם מכירים אותי, ויתלו את הסרחון בי. סוף דבר, התחיל לסרב עמו,
וגם אשתו וביתו של הרב היו בעזרתו, ויאמרו לו, נו, תעשה רצונו, מי יהיה מה שיהיה, ואין עליך שום משמע, שכל אשר בשער יראו שאינו יודע הדבר, וישחקו עליו, ואנחנו רוצים לשמוע ולראות מה יהיו חלומותיו. עד שנתרצה הרב ונתן לו דיבור, הבטחה לעשות רצונו. ואם ממחרת ביום שבת קודש, ביותם בבית הכנסת אחר קריאת ספר תורה, שלח הרב את השמש לומר לגבירים וראשי הקהל, וגם לגאון הנזכר, שרוצה לעלות זה הבחור אברהם, שעימי לומר שני דברים כערכו קודם הגאון. הוא מבקש יתנו רשות כולם. ולכבוד הרב, נתנו רשות לעלות, וכולם עיניהם נשואות אליו, לשמוע מה ידבר ומה יצטדק, ומשחקים זה עם זה עליו. ויעל אברהם לטבע, ויקח הטלית בידו, וברך עליו בכוונה גדולה, וכולם טמאים, ומשחקים מראות תנועותיו, ופתח פיו בחוכמה, ואמר שמעון הריבותיי, אתם כבר ודאי לדעתכם שכל הדרשות והפלפולים והקושיות והתירוצים שיקשב את הרץ הגאון, שביום אחד דרש בעניין זה ויקשב את הרץ כך וכך, תדעו נאמנה שכל הקושיות לא יקונו בשם קושיות כלל. הוא טעה ולא הבין הבנה של הגמרה על מתכונתה, וזה הביא אותו להקשות מה שיקשה. וההבנה של הגמרה היא כך, וההבנה של הרמב״ם זה כך, וכן על זה הדרך. אבל אם יש כבר להקשות, אז כך היא הקושיה, וזאת היא הקושיה. ומכוח זה השאלה הפלונית ופלונית נתייתרה, וגם אלה הקושיות. יש לי ישבם על פי גמרה פלונית ושאלה פלונית, וגם מה שפלפל ביום שני וקשה כך וכך, אין בהם ממש, וההבנה היא כך וכך, וגם התירוצים שתרץ, לא נגע ולא פגע, זה לא ראי זה, כראי זה, שזה העניין, הוא כך וכך, וזה לא נגע, כך וכך, ואם יש להקשות, אז זה כך וכך, וגם על זה יש לאלוקים פתרונים. והוא כמו שכתוב בספר פלוני, בדף פלוני, וכמו שכתוב בספר פלוני, בדף פלוני, ובזה התיישבו כל הקושיות, וגם מה שדרש ביום השלישי, ומה שדרש ביום הרביעי, וכן על זה הדרך, כל הדרשות שדרש ופלפל ושקשה ותרץ כל השבוע, וגם הקושיות שניח צריך עיון ביום ה', וכך דחה אותן כולן, ביקש להחזירן למכתשת, וישב הכל על מתכונתו. בכל העם מקצה נבהלו, נחפזו בשומעם, ויתמאו אנשים איש על רעהו מרוב חוכמתו וחריפותו ובקיאותו לאין קץ ולאין תכלית. ויאמרו זה לזה, זה אברמיקו שהיינו משחקים עליו. והגאון הנזכר נהפכו פניו כשולי קדרה, ונשבר גאון עוזו ולא מצא ידיו ורגליו לברוח משם. והרב שמח ונעלס, ובחכמים מתקלס, ובצאתם מבית הכנסת כולם הלכו לבקרו בבית הרב, בעלה אכסניה, וכל החכמים בגבירים עשו סעודה עמו, וגם על השולחן פתח פיו בדברי תורה, פרפראות לחוכמה, נחמדים מזהב ומפז, אבנים טובות ומרגליות, וכולם לחשים ביניהם, מי ומי ייתן לו ביתו, לזכות להיות לו לחלקו, ושלחו לו שלוחים ללחוש באוזנו, ולדור לו נדוניה רבה, כל אחד לפי מסת ידו, והעשיר לו ירבה מוהר ומתן ומגדנות. והבחור אברמיקו עומד בדיבורו ומקיים מצוותו, ואינו נותן דיבור לשום אדם מהבאים לרצותו. והרב הבעל הבית וכן הרבנית שמחים הרבה בראות חוכמתו ובקיאותו, ודואגים מצד אחר שהיו חפצים לביתם ללוקחו, ואין לאל ידם ליתן לו עושר וכבוד כמו שנודרים לו הגבירים, ועל זה הם נעצבים ונאנחים, שמה יקדימם אחד במתן הדמים. וכשיצא הרב לחוץ קראה אותו אשתו, ותאמר לו, אדוני, לא עת לחשות, למה תשתוק?
ולא תדבר עם ידידנו אברהם על ביתנו, מאחר שאנחנו זכינו בו, קודם כל, וכמה הגיעות יגעת עמו, ומאחר ששם של החול לביתנו, למה יקחו אחר עם זכויותינו? ויאמר לבעלה, ביתי, מה יעשה שאין כוח בידינו ניתן לו למחצה לשליש ולרביע ממה שנותנים לו הגבירים ראשי קהלנו? אמרה לו, אף על פי כן אתה לא תחשה ותדבר עמו על זה המעשה, באפשר שלא יהיה כפוי טובה, מה שם ייתן בלבו לרצות במה שתשיג ידינו, ולא ישיב את פניך ויודע לקחת את ביתנו. כמו שראינו שמן השמיים שלחו אותו אצלנו. ויאמר לה, ביתי, רחוק הדבר ממנו. ועם כל זה, אשמע לעצתך, ואבקש אופן נשלוח לדבר עמו על זה העניין, מה שם יהיה לנו לעזרה. והבחור, רבי אברהם, עיניו משוטטות לכאן ולכאן, וראה והבין מבין ריסי עיניהם, שהרב ואשתו דואגים ויראים שמה ייתן דיבור לאחרים ויצא לבית אחר. ויקרא לרב ויאמר לו, ראו ראיתי והבנתי שאתם בצער על שמדברים עמי על עניין שידוכין, וחוששים שמה ייתן עיני בממון ויקח בת אחרים. לכן תדעו נאמנה ולבכם יהיה בטוח שאיני נותן דיבור לשום אדם, ואני לוקח כי אם את ביתכם, שהיא בת זוגי, השם שלחני עליכם. וימהר, וילך לבשר לאשתו, וגדלה שמחתה כמוצא שלל רב, ולמחורת ביום ראשון, הזמינו החכמים, וגמרו השידוכין, וכתבו וחתמו, וקבעו זמן לנישואין, חודש ימים, עד שיזמינו כל צורכי החופה, הבגדים והתכשיטים. וכאשר הגיע הזמן לעשות חופה, ביום שישי, אחר חצי היום, כנהוג באותם הערים, אמר החתן, רבי אברהם, להרב, מר חמיב, רצוני ללך לעשות טבילה בים, לכבוד שבת, ולהחליף סמלותיי. ויאמר לו חמיב, טוב הדבר. ויקחו בידם, שתי חליפות סמלות, וילכו שניהם יחדיו, וכשהגיעו לשפת הים, התחיל רבי אברהם החתן לכתוב איגרת אחת. וישאל אותו הרב חמיב, למי אתה כותב זה הכתב? ויאמר אברהם, לאבי ולאמי, אשר הם חיים על האדמה, ואינם בערי רוסיה, להודיע עליהם לזמינם, שיבואו להיות בשעת החופה. והרב כשומעו, תמה על דבריו, והיא כמצחק בעיני חתנו. ביום אלו, מה אתה מדבר? היוכל להיות כדבר הזה? הלא המקום רחוק הרבה מקושטה לערי רוסיה. היום קצר, והדרך רחוקה. ביום אלו החתן, אל תחוש. תכף אני שולח להם את המכתב, ותכף הם יבואו. בערב חמים, חוזר כנגדו שזה דבר אי אפשרי, והבחור החתן אינו מטה אוזנו, וכותב וחותם האיגרת, ועיניו צופיות לים, למצוא שליח, לשלוח הכתב באהבה מסותרת. וישא אברהם את עיניו, וירא והנה כנגדו ספינה קטנה, וזקן אחד מנהיגה. ויאמר לו אברהם, אדוני זקן, לאחד אתה הולך? ויאמר לו, אני הולך לרוסיה. אמר לו, בחייך, תעשה לי חסד, תוליך זאת האיגרת לאבי ואמי, ותזרז אותם שיבואו מהר, תכף לחופתי. השיב לו הזקן, הנני מוכן לשרתך, ועשה כל יכולתי שיבואו אצלך. ולקח הכתב מידו, ויסע וילף, כמו עוף פורח, וכרגע נעלם מן העין. והרב חמים משתאה, לראות הפלא הזה, ולא האמין בזה. חשב בדעתו שכל זה דברי צחוק ועיתול, ושחס ושלום התבלבל דעתו מרום חוכמתו. בעל כורחו המתין שם עמו לראות מה יהיה באחריתו.
ויעשו טבילה, והחליפו סמלותיהם. כבר הגיע עד קרוב לזמן שבע ברכות. ברב חמים, הוא מסרב לחזור לביתו, ואמור אליו, בוודאי כבר באו החכמים והגבירים, בכל המזמנים, כולם ממתינים, ואין משורת דרך ארץ שיושבים מצפים. והחתן אומר לו, עוד היום גדול, אתה תראה, היקרחה דברים לו, ויבואו תכף לחיים טובים לשלום, תכף תראה. והזקן הנכבד, כבר הגיע לעיר של אביו רבי פנחס, והלך לביתו לישיבתו, והתנפל לפניו בבקשה ובתחנונים, שיעשה חסד גדול, וילך עמו תכף לברך שבע ברכות לבנו יחידו, ושימהר לבוא עמו בחיפזון גדול, כי יש שעה דחוקה בכל המוזמנים ממתינים. וימהן ויאמר לו, תמחול לי כבודך, ערב שבת, איני יכול ללכת לשום מקום. והזקן חזר ונשק את ידו, והתחנן לו בבכייה, ואמר לו, חי אני, שאיני זז מכאן עד שתבוא עמי לנישואי בני, ולא דייתה לבדך, אלא גם אשתך, שזהו חפצי ורצוני. ויאמר לו הרב, יען נשבעת, אני אבוא אחריך על כורחי, שלא בטובתי, אבל מן הנמנע שתבוא אשתי. יעני בצרה ויגון על בנה, ועתה כשתשמע חופת בנך, זוכרת ומתמרמרת יותר על בנה חמודה. ויאמר לו הזקן, לא כן אבי, שצריכה לבוא גם אשתך עמי, ואני אלך לבית, ויקח אותה. וכן היה, הניח לרב והלך לביתה, וידפוק על הפתח בכוח גדול וביד חזקה, ותשקף בעד החלון המשרתת, ותרב הנה זקן דופק בחוסקה, ותאמר לו, מה שאלתך? אני רוצה להיכנס לדבר עם הרבנית, עמה, שיש לי הכרח גדול לדבר ביני לבינה. הלכה המשרתת ואמרה לגבירתה, ותאמר לה, פתחי לו ויכנס ונשמע את דברה. ויבוא אצלה, להתנפל לפניה ולומר לה, אדונתי, צריכה את לבוא עמי תכף ומיד, לחופת בני ידידי, שהיום רוצה לתן קידושין, ואם אין הטבעה, לא אוכל לגמור את הנישואין, וכל המוזמנים עליכם ממתינים, שתבואי את והרב בעלך. ותאמר לו, בבקשה ממך, אל תזכיר לי צרת בנך יחידך, שאילו היה לי זכות, אתה הייתי רואה בחופת בני מחמד עיני, ואתה לך לשלום, ותשמח בחופת בנך, ותניח לנו במקומנו, שדי לנו עם הנחותינו, בתשועות חן על השגחתך עלינו לכבדנו. חזר הזקן ואמר לה, אל תרבי תדברי, העבודה, לא עזבך, שבועה אומר לה, עד שתבואי עמי. וכבר מר בעלך, הרב החסיד מוכן לבוא עמי, והשעה נחוצה, הוא ממתין לך, וזה ערב שבת קודש. בקיצור, כל כך עשה, עד שלקחה, על כורחה, בהוליכה אצל בעלה, והלכו שלושתם אל הספינה, והם צועקים ואומרים, אנה אתה מוליכנו, ותרחיק נדודנו, והיום ערב שבת קודש, צריכים עוד לחזור לביתנו. והזקן אומר להם, אל תפחדו, כי הנה המקום קרוב לנו, וברגע, כערף עין, הגיעו אל המקום, שהיה שם בנם מחמד עין, עם הרב חמים, ממתינים לברך על היין. וישאו עיניהם החתן, רבי אברהם, וחמיב, מעלת הרב, ויראו, והנה ספינה קטנה באה לקראתם. ויאמר החתן לחמיב, הנה אבי ואמי, בתוך הספינה הזאת הם באים. וחמיב עודנו משחק ומהביל, דבריו ואינו מאמין. והנה הם עודם מדברים, וקרבו אליהם וירדו על היבשה. ויאמר הזקן לבחור החתן, הלא הבאתים אליך, והצקתים לפניך. ויקחם החתן מידם, ויוליכם לבית המשתה, והרב חמיב מחריש ומשתאה, ויבוא הביתה לעשות הנישואין, ואבי ואמו דואגים ונאנחים, ולא נכנס שום שמחה בליבם, בזוכרם בנם חמודם. ויברכו ברכת אירוסין, התחילו לקרוא את הכתובה, בין ברכת אירוסין לברכת נישואין. בית אוזנו החסיד רבי פנחס, וישמע ששם החתן
אברהם בן פנחס, ויח לבו בקרבו, ויומר בליבו, מה זאת עשה האלוהים לנו בזה המקרה? שיש שם החתן בשם בני, ושם אביו כשמי, להזכיר לנו את צרתנו, ולעורר דאגת בינינו, תתחילו את דמעות נוזלות מעיניו, וגם אשתו לעומתו נגד פניו. וישא החתן וירא אותם ואינם זועפים. ויאמר להם, למה אתם עצבים? ויאמרו לו, בחייך, תניח לנו בצערנו, ואל תוסיף על דאגותינו, כי שומענו, שם אביך כשמי, ושמך כשם בנינו, תאמנו על המראה, וזכרנו צרותינו. ויאמר להם, אני בנכם אברהם. וואי! ויפול על צבריהם, ויחבק להם, וינשק להם. ויפוג ליבם של אביבים, ומרוב שמחתם. וינחם אותם, וידבר על ליבם. עד השב רוחם בקרבם. ויפלו על צברו, וישקו ויבקו. ויאמר להם, עתה לא עת אסף. ועתה תנו תודה לשם, ותגילו ותשמחו בשמחתכם, ואחר כך אספר לכם את כל המעשה. ונגמרו השבע ברכות, בשמחה רבה, והרב חמיב, בראותו שהחסיד רבי פנחס המפורסם, ומר מחותנם, גדלה שמחתו כמוצא שלל רב, ותכף אחר החופה, שלחו והביאו את כל כלי ביתם, והתקבצו כולם כאחד, וילכו יחדיו לעיר הקודש ירושלים, ובהיכנסם עשו לעניים סעודה גדולה, ויחלקו צדקה לעניי ארץ, כפי מסת ידם, ויהיו בהשקט ושלווה כל ימיהם, עד זקנה ועד שיבה, ועד כאן המעשה הנורא של רבי פנחס. כן, הקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מכל צרותינו, יקבץ נפוצותינו, בתוככי העיר הקודש ירושלים מסוס ליבנו, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. מה לומדים מהמעשה של רבי פנחס? דבר ראשון יוצא לנו להודיע לנו, שאין אדם יכול לברוח מגזרותיו. שערי רבי פנחס הקדוש, עם כל זכותו ותורתו, לא היה כוח בידו לבטל גזירת בנו, שהייתה מכוח מזלו ומערכתו. דבר שני, למדנו כוחה של הצדקה והענבה, ושיהיה אדם סבלן, שלא יכעס על שום אדם שבעולם, שהרי רבי פנחס, בעבור רוב צדקתו ועינוותנותו וסבלנותו, שסבל מאותו עני שהיה צועק כל הסעודה שגנבו לו את האוכל, שזה היה שטן, על ידי זה נתבטלה גזירת בנו ממיטה עולמית, כי זה היה לנסותו, והכביד עליו לראות אם יכעס או יבעט בו, וכשראה אותו עומד בצדקתו, לא היה יכול לו, וחלף והלך לו. זה היה ניסיון של אברהם אבינו, שהשטן בא בתור עני, והוא לא ראה אותו, והוא עלה וכתרג, בגלל זה הייתה עקדה. ונזדמן לו אליהו זכור לטוב, והוליך את הבן הזה לגן עדן במקום גיהנום, והיה תמורתו שאותו הצער נתחלף להם, העדרו במקום מיטתו. ואחר כך סמכו כפליים באחריתו. ושלישית למדנו כמה קשה מידת הגאווה ועונש מי שעובר מצוות כיבוד אב ואם. שכשעבר בנו מצוות אליהו, כמה צרות צרורות עברו עליו. לולא שבזכות אביו, בזכות תורתו, הגן עליו ואליהו סלח לו. דבר רביעי למדנו, שלא יישא אדם אישה לשם ממון, אלא ישתדל שתהיה בת תלמיד חכם וצנועה ויראת שמיים, שזה העושר האמיתי לזכות לבנים צדיקים, כי הכל הולך אחר האם, זרע קודש מצבתה.
ודבר נוסף למדנו, שלא יהיה אדם כפוי טובה, ובפרט למי שיטיב עמו בעת צרתו, כמו שראינו שעשה בנו של רבי פנחס הנזכר, בציווי אליהו הנביא, ולקח את ביתו. תודה על ההקשבה, המשך יבוא.